זו המדינה שלנו. מהעמק אל ההר, מהים עד הירדן. 2000 שנים אבותינו יכלו לרגע שנחזור לכאן. ולא סתם חזרנו הביתה. יש לנו חזון, להיות אור לגויים, לפתח ישראל גדולה יותר. ארץ שנוכל להביט בה בגאווה ולהגיד, זה שלנו. וגם זה שלנו. הסבים והסבתות שלנו חירפו את נפשם בשביל הגליל והנגב. ועכשיו, תורנו לחרף. לחרף במגרון, לחרף בחווארה, במאחז קומיורי ובבורין. פעם הבטחנו לילדים שלנו יונה עם מלא של זית. היום אנחנו מבטיחים להם את כל הזית. היום אנחנו קמים כל בוקר ומקריבים. מקריבים את תקציב החינוך עבור תקציב הביטחון. מקריבים מתנסים עבור ממדים. מקריבים את המחר למען האתמול. אנחנו מקריבים כדי שיהיה לנו יותר. יותר פצועים ואלומים. יותר מוסדות שיקום מהטובים בתחומם. יותר שכול ואובדן. יותר השם מקום דמו. יותר סגרים, כתרים, מחסומים. יותר שישרף לכם הכפר. יותר גומי, יותר גז. יותר אנדרטאות יפות לזכרם. אנדרטאות שנוכל לעצור לצידן, להביט אל העבר ולעשות קפה שחור חזק. שחור חזק לעם חזק. בבחירות הקרובות שולחים את כל יפי הנפש וממשיכים לנהל את הסכסוך. עוד מבצע ועוד מבצע. כי ארץ ישראל נקנית בייסורים, ואנחנו את הייסורים שלנו נקנה במחיר מלא. גם בבחירות האלה ממשיכים להתעלם מהפלסטינים. בוחרים לחיות על החרב. מצביעים דם. כי יש לנו מספיק ילדים למספיק סכסוכים. דם. כיבוש חזק לישראל.